את לא מצליחה להשיג סוכר חום כהה בשום מקום, אבל זה רשום במלא מתכונים ואת פשוט חייבת סוכר חום כהה? אז תדעי לך שאת יכולה להכין כזה לבד. כן, כן, וזה ממש פשוט. מה הקטע עם סוכר חום כהה? למה זה בכלל חשוב שיהיה אותו? הוא שונה מסוכרים רגילים. קודם כל אפשר לראות שהוא מאוד לח ודביק, ויש לו ניחוח וטעם שהוא יותר דומה לדבש או קרמל. מה שקרה שם זה שבעצם... לא ניקו לחלוטין, לא זיככו זיק, לחלוטין את הסוכר, כמו עם סוכר לבן או חום בהיר, ונשארה בו מולסה, דבשה. זה חומר מהפני סוכר, הוא מאוד מאוד כהה והוא נוזלי, והוא נשאר חלק ממנו בעצם עם הסוכר, וככה יש לנו מין קומבינציה כזאת, וזה מביא לנו למאפים שהם יותר פאג'ים, מביא את המרקם הזה, ואת הטעם הזה, ואת הצבע הזה, הוא נמס יותר בקלות. סוכר מעולה. אז אם אני נתקעת ואני צריכה כזה, תכירו שאפשר לקחת על כל כוס של סוכר לבן, כף או שתיים של מולסה, מולסה אפשר להשיג בכל חנויות הטבע פחות או יותר, זה ממש צנצנת כמו סילן או דבש, זה מאוד מאוד כהה, אפשר לקנות את זה פעם אחת, כל פעם לערבב עם סוכר לבן, אפשר להכין מראש נגלה גדולה כזאתי לשמור, ויוצא סוכר חום כהה אחד לאחד. תבדקו אותי.